פלייאוף, מקום רביעי, מארחת את המקום החמישי, מכבי אשדוד באר טוביה בצהוב, הפועל תל אביב באדום לבן, והכדור הראשון הוא כדור תל אביב, צ'וב רוביץ', כדור שני, אין כוח עכשיו, נשאיר את זה למקניל, רוצה לקחת קטן למראה לדעת הבת, נחסם נקי על ידי מגולי, מחזיר העיבוד, אלום. כל פה הגג, העובדה שאשדוד יכולה לקבל, מגולי. עד עם שמירה נהדרת על ריסק לשלוש מקולי בשעה טובה, נקודות ראשונות במשחק בחוץ אשדוד יוצאת חזק מאוד בפיק אנד רול הנה בקסו לגבוה סוף סוף נקודות ראשונות אחרי חמש של כדורסל וככה עושים נקודות, אגרסיביות תולשים את הכדור, הולכים פנימה גריסק עם גפני בתוך הצבע, מוציא החוצה למקנין, בקושי עבר את קו החצי בכדור, נתקל באריאל עושה עליו את הסבסוב מניח את השתיים, ג'רל מקנין בנקס מרים את הראש, משחרר את מקי יופי של כדור לבנקס איזה שיתוף פעולה ואיזה אלכסונים על מגרש שלם 17 משחקים בהיסטוריה המשותפת של שתי הקבוצות הללו 11-6 והפועל תל אביב זה המאזן גבוה מהאיש שלו בראש קיידן בא לעזור, מי פנוי? לי תחת הסל איזה יופי הוא מנער מעליו את גפני ורגנה לו לאבד כדורים הוא בעיקר מרגיע את השחקנים שלו הוא אומר להם פעולות פשוטות אתם לא מצליחים תהיו רגועים תודה, תודה, צודק. כפה, תראה מה הוא עושה כאן. קודם כל, הסל היפה הזה של טיימק. אמרי, יופי, אריאל חותך. לא יודע אם הוא מסור פה, אבל לי עושה את העבודה תחת הסל. תשמע את הזריקה. אם הוא לא לוקח את הזריקה הזאת, אז מי כן ייקח? אולי בנקס. דרך הצבע, בנקס. איזה יופי, פינגרול עם הלוח. נמצא שם ופשוט מנקה הכל בשקט, בסטייל. אף אחד לא יורד להגנה בצהוב סקנדרי מאחר עוד כדור ללי חוגג לי בצבע פעם אחר פעם לא מצליח להעביר כדור הנה גפני שולח את מקי מול ארצי לאחד על אחד מנער אותו מעליו שתיים מה שהוא עושה במחצית הזאת גם קרדיט גדול לרביב לימונד על ההגנה שלו בתחילת המשחק איזה כדור נהדר וצ'וב רוביץ' שעות של בן הצהובים יוצאים קדימה עכשיו למתפרצת לונג מול לימונד איזה יופי, קמרון לונג מה זה? איך אתה קורא לסטפ הזה? הוא ב-12 דקות הנה צ'וב רוביץ' הוא צריך להוציא את הכדור עכשיו צריך להוציא את הכדור יש שלושה שחקנים עליו מוציא לא טוב דרך איזה יד אדומה את הפועל תאיב זה לא מעניין מקניל נחפה באחד אז תיזהר לא משתמש בחצינה של מקולי מכניס כדור נהדר לצ'וב רוביץ' לא זורק לוקח את לימונד על הגב, מוציא החוצה ללונג שחותך את אורך הסימת של קפי. זה מה שהקהל אוהב לראות, שבע מהשדה. מקניל מול אנרי, קשה לעבור אותו, משתף את גפני, שני מטרים מחוץ לקשת, גפני! חטף כזאת בומבה מנסטרנקו. לוי משאיר יפה ללונג, כדור נהדר, אתה אומר שילמדו קצת מאיגוודאלה ומקריס פול. ג'רל מקניל, כדור לגפני, עם העבירה, טוני גפני. חוזרים, הפועל משדרת לחץ ש... אפה, לא, איך לא חצי גיל? לחץ שנשבר לו, גפני, גפני! נמוך מדי לגינת שצריך לאלתר עכשיו. קרוס אובר תקוע, ועושה נקודות! עושה נקודות, ומעלה את הפועל תל אביב ליתרון. את השתיים, מקניל! פה תהיה יכולה להשפוט ולהעלות לי את העונים שלשה, כדור הולך לבנקס. גבול הצעדים זה היה, אין ספק לגבי החסימה הזאת של מקולי והצהובים עכשיו בצים קדימה. מי מגיע? אף אחד לא מגיע. סקנדרי לג'לון ברגלי! ובכפולות. מנקו, מה עושים? הכדור הולך לגפני נהדר וגפני מניח. כתוב מצוין של... לא תהיה פה עוד זריקה, המשחק הזה מסתיים. מכבי אשדוד באר טוביה 91, הפועל תל אביב 85.